שלום, כאן איתמר מבלוק, ספורט במילה גסה, והם בגרמין פניקס 3HR, פתיחת הערכה והגדרה ראשונית. הנה הקופסה, סגורה, בואו נפתח אותה, נחתוך את המדבקות, צד אחד, צד שני, ונוציא את העטיפה. הוראות הפעלה בעברית, הוראות מהירות, קצרות, נפתח את הקופסה, הנה הפניקס 3, נוציא אותו מתוך הקופסה, אין כלום. תמיד פה אני מסתבך, כל קופסה, משהו אחר. נשלוף את השעון, יצא. נפתח את הקופסה, נחפש את החלקים הפנימיים. מה יצא? זה מתאם לרשת החשמל, אבל לא של ישראל. הנה המתאם שלנו. בואו נחפש מעלה. המטען עצמו, שמתחבר לשעון. נוציא ונשלוף אותו מהשקית. נראה מאוד דומה לפניקס 3 הרגיל. צד אחד USB. עוד הוראות לכל מיני שפות. חיפשנו את המטען לקיר. נוציא את הפלסטיק. נכניס את המתאם עצמו. נכנס. בואו נראה לכם איך זה מתחבר למתאם של השעון, USB, רק ככה. מה יש עוד בפנים? כלום, קופסה ריקה. בואו ניקח את הגרמין פניקס 3HR, נשלוף את הספוג, טקס הסרת המדבקה, יפה. בואו נשחרר את הרצועה, נסתכל על החיישן עצמו, הנה מד דופק, מאוד דומה ל-235, אפשר לראות צביעה של סקלת מספרים. אוקיי, בואו נדליק את השעון, לחיצה ארוכה על כפתור האור, כפתור שמאלי עליון, נוכל לראות את הגרמין, נמתין טיפה עד שהשעון יעלה. בואו נכוון את השעון, נבחר שפה אנגלית, מרחק נרד נבחר בקילומטרים, טיים פורמט אני עובד ב-24 שעות, או יש פה גם מיליטרי צבאי, מעניין מה זה, אני לא יודע אז אני עדיין נבחר ב-24 שעות, אני זכר, שנת הלידה שלי, לא נולדתי בשנה הזאת, המשקל זה לא המשקל שלי, אבל אפשר תמיד בפלוס מינוס לשחק, להגיע למשקל הנכון. הגובה, גם לא הגובה שלי, אבל אני נמדד את השעון על יד שמאל. ובוא נצא החוצה ונתפוס לוויינים. ככה זה נראה לאחר שתפסנו את הלוויין. תודה רבה.